יש לך חלום? רוצה עזרה בלהגשים אותו? חיה ואיילת עוזרות להגשים חלומות. כל יום שני ב-8 בערב ברדיו החיים הטובים. שבוע טוב לכם, מאזינים יקרים, מה שלומכם? זהו, חזרתי אליכם. שבוע שעבר איילת שידרה לבד ואני התגעגעתי. אני מקווה שגם אתם. אז היום אנחנו, כפי שאנחנו תמיד מדברים, על חלומות, והיום אנחנו נדבר על חלום מאוד מאוד מיוחד. קודם כל נגיד שלום גם לאיילת. היי איילת. היי. מה קורה? כמעט הרגשתי זנוחה. חס וחלילה. אז זהו, אז איילת ממש לא זנוחה, מפני שכל התוכנית היום בעצם היא סביב איילת. מה את אומרת על זה? על השיפוד. כן, אז זהו, אז אנחנו נתחיל, ושאלה ראשונה, אני שואלת אותך, איילת, מה החלום שלך? האמת היא שאני כמעט יוסף בעל החלומות, תמיד יש לי מלא חלומות, ואני כל כך עוסקת בלהגשים אותם, ובלייצר אותם, ולמצוא לי את השותפים המתאימים, וזה קטע שהוא שנים אני ככה מייצרת חלומות מהקטע של סתם משהו שאת לא יודעת אם את יודעת בכלל. כשהייתי נערונת ורק התחתנתי ונולד לי התינוק הראשון, אז אמרתי, אני בחיים ילדים לא יכולים לגדול על קומות. חלום. מה זאת אומרת על קומות? כאילו בבית משותף נגיד? כן, אסור להם. אוקיי. משהו פרוע. כן, והחלטתי שאני רוצה בית פרטי. עכשיו, אתם יודעים, בית פרטי נורא יקר וזה, לא אפשרי. הלכתי והקמתי יישוב. מה שאת שומעת? הלכתי והקמתי יישוב. איפה? בדרום, יישוב שנקרא אשכולות, שם אני גרה עד היום. וואו. יש לי וילה מקסימה. זהו, ביישוב שאני בניתי. רגע, זה באמת נשמע כמו חלום. איך עושים דבר כזה? מה זאת אומרת? מפרסמים, שלום, אני רוצה להקים יישוב, מי מצטרף? משהו כזה? איך זה עובד? לא בדיוק, אבל בערך. כאילו... את רוצה קצת לספר על זה? אני יכולה לספר על זה, יש לנו זמן בכיף. יש לנו זמן בכיף היום. אז באמת הילד הראשון שלי נולד, קוראים לו יער, והוא לא נולד ביער. לא, והוא לא נולד ביער, הוא נולד בבאר שבע סיטי הגדולה שלנו. Okay. ואז היינו סטודנטים, למדנו באוניברסיטה בבאר שבע, וגרנו ממש על האוניברסיטה בבאר שבע, לא מקום הכי סימפטי בעולם, מבחינת מגורים לילדים. ואני אמרתי לבעלי, לא, אני רוצה שהילד יהיה, מצידי, אני אגור באוהל, אבל על הרצפה. זהו. אוקיי, קרוב לטבע, קרוב לאדמה. והתחלתי לחפש מה יש, מה יש, מה יש, ואז מסתבר שהייתה התארגנה איזה קבוצה של, אני חושבת שהגעתי לפגישה הזאת, היו איזה 20-30 אנשים שאמרו שיש להם חלום להקים יישוב, והם כבר 3-4 שנים נפגשים כל שבוע ורוקמים את החלום. ושום דבר לא זז, שלוש שנים. ושום דבר לא זז. ואמרתי להם, טוב, אז מתי עולים? אז הם אומרים לי, מה, זה הרבה זמן, וזה לוקח, וזה תכנונים, ואין אישורים, ואין זה. אמרתי, לא, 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 בספטמבר אנחנו על הקרקע, יאללה, יאללה, אין לי זמן. אבל מה צריך בשביל זה, באמת? ואז התחלנו בית כל מיני, יש לכל הדברים האלה מלא מלא אפשרויות בארץ, ממש. כאילו, יש סוכנות יהודית, יש חברות ש... בקיצור, יש ארגון עם מי לדבר, זה לא, זה לא באוויר, זה לא קורה לבד. רגע, ועוזרים, באמת פשוט... עוזרים, בכספים ובתשתיות, וכל מיני דברים כזה, זה חשמל, זה מים, זה לא זה פשוט. זה לא פשוט, זה לא פשוט. 10 שנים גרנו בקרוון, והיה כיף. חיים, משוגעים, באמת כיף. וזה משהו כמו קיבוץ כזה? לא, זה יישוב קהילתי. כל אחד עסוק בפרנסה שלו, בדרך שלו בעצמו. אבל החינוך המשותף עם הילדים, ולגדל ביחד ילדים, בטבע, זה פשוט מדהים. ובסופו של דבר, היום אנחנו 20 שנה אחרי, 25 שנה אחרי. והיישוב הזה הולך וגדל, וכל בית שם שווה יפה יפה, וסבבה. כמה משפחות שם כבר? מעט. כרגע יש 70 משפחות, וכרגע כבר קנו בתים של עוד 70 יחידות,
שעכשיו בתהליכי בנייה בערך, פחות או יותר 70, אני לא יודעת. וזה בדיוק. יש משהו כזה כמו בנים ממשיכים, דבר כזה? יש כל מיני, אנשים מגיעים, יש הרבה חבר'ה שנשארים, יש לא הרבה, יש חבר'ה שנשארים, רק עכשיו התחילו הנגלה של ה... של הראשונים להתחתן. זה אוקיי. יישוב צעיר. אנחנו עם הילדים, התינוקות הגענו לשם. זה הרבה אומץ, זה לא פשוט. כן, אז אני אומרת, אני מגשימה חלומות ומחפשת איך. ואני עוזרת לאנשים כבר שנים להגשים חלומות. אני הבנתי שזה התחיל אצלך עוד כילדה, כל הנושא הזה של לעזור לאנשים אחרים. כן. את יכולה לספר על זה רגע? סיפרתי לך מקודם על מקרה ככה קצת מצחיק, שהייתי, אני חושבת, לכיתה ד' או ה', משהו כזה, ועברתי במסדרון של בית הספר, וראיתי מישהי מרביצה לילדה רק בגלל שהיא חדשה בבית ספר. ולא, והייתה לה, היה לה מבטא, לא כרצון. היא הייתה עולה חדשה או שלא? לא, לא, היא באה מישוב אחר בדרום. ובקיצור, היא לא באה לה עליה, לא באה לה בטוב משהו כזה. וראיתי שהיא מרביצה לה. ואז אמרתי לה, סתם עברתי שם, לא בהקשר של משהו. ואמרתי לה, למה את מרביצה לה? אם את עמדת חזקה על ילדים קטנים, כאילו על ילדים שרק הגיעו, תרביצי לי, בוא נראה אותך. וזהו, הלכנו מכות, נשכנו נשיכות, היה מעניין. והילדה לא חטפה מכות. לא זה חטפה. היה חשוב. זה משהו חשוב. אוקיי. טוב, אני הבנתי אבל שהחלום שלך כרגע משותף גם לעוד מישהי מאוד יקרה לך. כן. נכון? אז כן. בואי תספרי לנו קצת על זה. עכשיו אני עוסקת בחלום מאוד משמעותי, וזה החלום של הבת שלי. ביתי הקטנה, היא כבר לא כל כך קטנה, היא עוד מעט בת 18. ביתי הצעירה. ביתי הקטנטנית. קטנה, קטנה, קטנה. היא לא מצאה את עצמה, ממש לא מצאה את עצמה בתוך המסגרות הרגילות. Okay. היא לא מצאה איך ללמוד לקרוא, היא לא מצאה איך ללמוד אנגלית, היא לא הבינה איך אנשים, מה קורה, כאילו, לא כל כך קולטת את הקודים החברתיים הרגילים. קיצור, די בלגן, אז תדעת איך שזה ילדים. זה לא היה נחמד בלשון המעטה. זה משהו בנוסח כמו הילדה היא שחטפה מכות, שרק בגלל שהיא חדשה? משהו בדומה, אבל זה הלך והיה הרבה זמן, היא ידעה להחזיר מכות, לא היה לה בעיה, היא בת שלי. אבל זה לא נעים, זה להיות כל הזמן לבד. היא לא מבינה את הקודים, אז ילדים לא ככה היה להם קל להיות איתה. בעצם היא הייתה ללא חברים? בואי נגיד ככה? כן, כן, כן. אז אני מבינה שעל הנושא הזה די הציק לה, מכיוון ש... ואנחנו ראינו שזה הולך ומדרדר. בקיצור, זה הולך ומדרדר. בהתחלה אני לימדתי אותה... קיצור, מבחינה חברתית בעיקר, אבל גם מבחינת ביטחון עצמי ומבחינת לימודים ומבחינת מה הערך העצמי שלה, הכל ראיתי שהולך ומדרדר, הולך ומדרדר. וכמה שאני הולכת איתה לאיזה פסיכולוגים ומטפלים באומנות, מטפלים בפה, מטפלים בשם, לא עובד, משהו לא מסתדר שם. באיזשהו שלב אמרתי, די, מספיק. זה מה שאני עוסקת כל חיי. יאללה, נעזור גם לה. Okay. למרות שזה לא נהוג שאימא עוזרת לבת שלה, נכון. וזה, אבל כל השאר לא הצליחו להסתדר. מה, אני אשאיר את הבת שלי ככה? לא, לא מתאים. זהו. בקיצור, שהייתה בכיתה וב, אמרתי, הוצאתי אותה מבית הספר, ועברנו... בעצם עברתם לשיטה של חינוך ביתי. עברנו לחינוך ביתי, ומה אני אגיד לך? מאוד פחדתי. מאוד, מאוד, מאוד פחדתי. ממה? לא יודעת, זה לא מוכר. זה די מזכיר את מה שאת עשית איתי. אמרת לי לרשום את כל הפחדים שיש לך. נכון, מהגשמת החלום. פה בעצם רצית להגשים חלום לילדה, לתת לה בעצם צורת חיים אוהבת, מוגנת, נוחה לה, מתאימה לה, משהו כזה. במילים הכי פשוטות, בשלב ההוא, באותו זמן,
השיחה שלי הייתה, בוא, עם בעלי בעצם, אמרתי לו, בוא ניתן לילדה שמחת חיים. לא יכול להיות שילדה בגיל הזה תהיה כל הזמן עצובה. זה פשוט לא פייר. אז אני עוצרת אותך רגע בקטע הזה, ואני מתחברת לנושא של העצב. אני חושבת שאחד הדברים שמאוד מעסיקים, או יותר נכון, העסיקו את ברקן, זה הקטע הזה שאין לה חברים. נכון. ואני חושבת שהיא מצאה דרך מופלאה לבטא את הדבר הזה בצורת שיר שהיא בעצמה אלתרה וחיברה ושרה, והשיר הזה בעצם לא מדבר ישירות עליה, אלא כמטמורפוזה, או איך נגיד את זה, כסימבוליקה, היא לקחה את הירח שהוא בעצם בלי חברים. אז בואו נשמע את השיר שנקרא ירח אדום, ונבין בעצם מה העסיק את ברקן בתקופה ההיא, ואני חושבת שעד היום זה עוד מעסיק אותה, נכון? לגמרי. אז בבקשה, בואו נשמע. ירח אדום, שמיים חולים, ירח בלי חברים, ירח קורא לכל האנשים, בואו אליי, בואו ותראו מי אני, כל מי ששומע שמצמרר, ואיזה יופי, איזה יכולת ככה להביע בצורה כל כך יפה רגשות כל כך עזים, זה לא פשוט. האמת היא שזה באמת איזושהי יכולת נדירה של ברקן, כי היא בעצם ככה מדברת. היום כבר לא, היום כבר מדברת גם שיחה רגילה, אבל פעם מה שרצתה להגיד היא אמרה בשירה. היא כעסה, אז היה לה שיר על זה. שהמציא אותו לבד. שהמציא אותו במקום. מילים, לחן, אלתורים, מה שנקרא. הכל, במקום. וואו. והיא רצתה להתעצבן על מישהו, אז היא שרה לו כמה היא כועסת עליו. אני מקווה שהוא הבין שהיא כועסת עליו, כי כששומעים שיר אז נמסים, לא? כן, אבל את יודעת, ככה היא באמת... וכשהיא כעסה על העולם, וכשהיא כעסה על אנשים, וכשהיא, את יודעת, הכל, ממש. ושזה באמת היה איזה דרך בהתחלה, זה היה בעיקר, אני תמיד אומרת שלכל אדם יש את השפה התודעתית שלו. נכון. ובאמת, זה השירה, זה אחת הדרכים המאוד משמעותיות בשפה התודעתית של ברקן, של הבת שלי. והאמת היא שללמוד לקרוא, היא למדה דרך שירים. מה זאת אומרת? הייתי לוקחת סיפור, ואני הייתי מספרת לה אותו. אוקיי. Okay. קוראת לה את הדף, ואז היא הייתה מלחינה אותו. ככה לבד? לבד, כאילו, במקום. במקום? ואז הייתה בעצם... ואז היה לנו, אם את מכירה את שטויות של דתיה בנדור, אז היה לנו כבר פזמון. שטויות, שטויות, דלה, יחליה, דלה, זה כל החוכמה.
אז בעצם יצא מצב ש... ש... מתוך ההבנה, וזה היכולת שלי, ברגע שהתחלתי להתחבר אל השפה התודעתית שלה, איך היא לומדת, איך זה מתורגם בקומפיוטר המוזר שלה, השפה, המלל, הקריאה, ההתעניינות, הרצון, כל זה מתורגם לאיזשהו עולם תודעתי תת-מודעי, שיש לו שפה משלו, יש לו עולם דימויים בעצם. השפה לא עובדת ורבלית שם בפנים. אוקיי. וברגע שהתחברתי לזה, אז למשל את הקריאה, עדיין שהיא הייתה בבית ספר, בכיתה ג' היא רק למדה לקרוא. אוקיי. אבל את אומרת שהיא למדה לקרוא דרך שירים. זה הדרך היחידה שהצלחתי ללמד אותה לקרוא. אוקיי. ואז התחילה לקרוא, אבל היא לא הבינה. זאת אומרת, בעצם היא קראה קריאה מכנית, כאילו בלי... כן, היא כבר ידעה, היא שרה. היא שרה את זה. היא יכלה להסתכלה על המילים. אבל היא יכלה לספר לך על מה היא שרה? לא. זאת אומרת, זה הייתה קריאה מכנית, מה שנקרא. כן. ואז התחלתי לחפש שוב, איפה בשפה התודעתית שלה, היא צריכה הבנה, איפה היא יכולה לייצר הבנה, ותובנה, ובסופו של דבר... יש לה עוד דבר שהוא בעולם הדימויים שלה מאוד מאוד חזק, והיא מאוד אוהבת לאפות. ודרך מתכונים היא למדה הבנת הנקרא. וואו, זה משהו שלדעתי את צריכה להוציא עליו פטנט. אז גם נהננו מבישולים מדהימים, וגם היא למדה לקרוא. רגע, אני חייבת להבין איך עשית את זה. זה לא פשוט. לא משנה, אבל כאילו... איך הגעתם לרעיון הזה? איך זה נולד? זהו, זה לא רעיון. כשעובדים עם שפה תודעתית של מישהו, אף פעם אני לא מביאה את הרעיונות. אני לא יכולה להביא את הרעיונות. אני כמו עוקבת אחרי התפתחות השפה התודעתית של הבן אדם, ומנסה להתחבר, ולא תמיד קל לי מיד להתחבר, אבל אני לומדת את השפה, ואז מתחברת למקום שהוא נוח, שלבן אדם זה טבעי. אוקיי, בואי תסבירי להדיוט כמוני, מה זה אומר לקחת מתכון וללמוד דרכו לקרוא. לא, מה זה אומר זה נורא פשוט. פשוט, היא קוראת. לא, את אומרת שיש פה הבנת נקרא, זאת אומרת, זה מאוד פשוט כאילו להבין 2 קילו סוכר, סמים, בתוך קערה. לא. הרי בהבנת במתכונים, במתכונים יש המון קטע, לא ב... הרי יש את הרכיבים, ואחר כך קודם עושים את זה, ואחר כך את זה, ואחר כך את זה, ואחר כך את זה, ושמים את זה מעל ושמים את זה מתחת. וזה כבר הבנת נקרא. ודאי. אז טכנית, בעצם אם אתה רוצה להיות ודאי בטוח שמישהו הבין טוב את הנקרא, אז יש לו 2 אפשרויות, או בשאלות של ה... השאלות המפולפלות האלה של בית ספר, של מבחנים אמריקאים. עם 4 תשובות. כן, עם הפלפולים שם. שרק מבלבלים אותך, כן. בדיוק. אז זה הבנת נקרא בטוח, אם הבנת או לא. כן. ובמתכונים, מתכונים זה דבר מסובך. נכון. אבל זה לא העניין. העניין הוא שהיא, עד שלא הבנו את השפה התודעתית, שום דבר לא הניע אותה. לפעולה. לכלום. לא, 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 לא. זה לא זז. זאת אומרת, הייתה יושבת ימים שלמים בבית, לא עושה דברים, לא עושה כלום? לא, הייתה יושבת, לא, מה זה לא עושה? עושה. מה היא עושה? למשל, היא כבר קראה. היא לא גוונת מה קורית, אבל היא קראה. אוקיי. למשל, היא שרה. אוקיי. כל הזמן היא שרה. הבנתי. אוקיי, אז אני מתחברת גם לזה, ואנחנו עדיין מחפשים מה בעצם היה החלום שלה, ואיך הוא התחבר לחלום שלך. שבעצם עוד לא דיברנו עליו לגמרי. אוקיי. החלום של... שוב, זה דבר שהתפתח. Okay. זהו, זה קצת מבלבל. מכיוון שכשעובדים עם נערה, או שאז היא הייתה ילדה כמו ברקן, אז כל החיבור הזה לשפה תודעתית, זוכרת לפני כמה שידורים דיברנו על מה המנוע שמניע נכון, את החלום. נכון, אוקיי? בדיוק. השפה התודעתית שעכשיו אנחנו מדברים עליה, היא המנוע. היא המנוע בה, לא היא, בתוכה נמצא המנוע שמניע את החלום. עכשיו,
כל עוד לא מצאתי את המנוע שיניע את החלום, את החלום ואת המנוע שיניע את החלום של ברקן, היא לא למדה לא לקרוא, לא לכתוב, לא חשבון, לא אנגלית, היא לא למדה כלום. היא ישבה ושרה, כי זה היה לה קל, זהו. אז אם ככה, אז בואי תסבירי לנו עכשיו, אחרי שמצאת פחות או יותר את המנוע, לא פחות או יותר, מצאת את המנוע, את הדרך איך להפעיל אותה ואיך להביא אותה לידי עשייה. אז מה החלום שלה? אז בהתחלה לא היה לה חלום, ורק מצאנו את המנועים, מנוע, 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 מנוע. ואחרי שהיא התחילה לפרוח, היא פתאום התחבר לה החלום. שהוא? כשכרגע הוא להעביר את המסר שאפשר, למרות שנראה שאי אפשר. קצת הסבר. הרבה מאוד ילדים כמו ברקן, שאיכשהו משהו סגור שם, בגלל לקויות למידה, בגלל ADD, ADHD, ABB, לא יודעת, PPP, לא יודעת איך קוראים לזה, כל אחד DDT וכאלה. ילדים כאלה מסתובבים לנו בשכונות שלנו, במקומות שאנחנו נמצאים, והם קצת אבודים. הם שורדים... הם בעצם נופלים בין הכיסאות. זהו. שיש כאלה שיש להם הגדרה מדויקת. אוקיי. ואז הם לא נופלים בין הכיסאות, אבל הם לא באמת מממשים את כל מה שהם יכולים לממש. אבל הם עדיין מטופלים. הם מטופלים. הם מטופלים. לגמרי. אוקיי. במקרה של ברקן היא נפלה בין הכיסאות, כי הלקות לא הובחנה, ועד שהובחנה לדעתי לא הובחנה במלואה, אבל זה בכלל לא משנה. המשנה הוא שבן אדם שאין לו איזה טייטל, אתה DDD, ויש בעיה, אז לא יודעים איך לגשת אליו, וגם לא יודעים מה לעשות איתו, ומתחילים להאשים אותו שהוא לא ככה, והוא כן ככה, והוא לא ככה, וזהו, והילד הזה מסכן. פשוט לסכן. אז עכשיו, בעצם התחלנו לפתוח, זה כמו פרח, להתחיל לפתוח את הביטחון עצמי, למצוא את השפות הקטנות האלה שיוצרות לה את זה. ואז בעצם, היום היא שרה. יש לה הופעה מדהימה. היא מבשלת, היא הופעה, היא שפית. תכף נדבר גם על זה, כן. שזה גם חלום. והחלום שלה הוא באמת להעביר את המסר שאומר, אם אתה רואה מישהו שנראה לך שהוא אבוד, תדע לך, הוא לא אבוד. יש תקווה. יש תקווה, תעבוד עם השפה שלו, תקשיב לו, הוא ידע גם את הפתרון של עצמו. כי עם ברקן עבדתי, בדיוק כמו שדיברנו, בוא נכתוב את כל הפחדים שלך. אוקיי? נכון. בוא נכתוב מה את רוצה. בוא נסתכל על זה מהזווית הזאת ומהזווית הזאת, אוקיי? ובסופו של דבר, זה תהליך אמנם, והתהליך הוא בתרגולים יומיים. סתם דוגמה, תרגול להתארגן בבוקר. היה מאוד קשה לברקה, להתארגן, לקום בבוקר ולהתארגן, אוקיי? ולצאת מהחדר, לצאת מהבית. תרגולים קשים שלנו. בשבילנו זה נראה מאוד טבעי, אבל בשבילה זה היה... אבל בשבילה זה היה ממש מסובך. אוקיי. טוב, אז תשמעי, מה שאני חושבת שהכי מתאים פה זה לדבר על אותו מישהו, נכון? שבעצם עוזר לנו כל הזמן, וברקן שרה לנו את מישהו. בבקשה. מישהו דואג, דואג לי שם למעלה, בארד לי כמה כוכבים ונופלים אחד אחד. בסוף דרכים ושאלות ניפגש
בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלב. ברקן, אם את שומעת אותנו, את פשוט מצמררת. טוב, איילת, תקשיבי, את מדברת כל הזמן, שפה תודעתית, שפה תודעתית. מה עושים עם זה? נגיד, דוגמה, מאזינים יקרים. נניח שיש אצלכם באזור, בשכונה, בבית הספר שהילדים שלכם לומדים בו, ילד, אולי כמה, שנראים כאלה עצלנים, שאולי מרביצים. שאולי אפילו גונבים כסף מההורים, שכל הזמן הולכים עם כזה פסון כזה, שהם המנהיגים של החבורה, אבל הכל רק בקטע של אלימות וכללות וכל זה. מה עושים עם כזה דבר? אוקיי. דברי. תראי, כל הסיפור צריך להיות בשני כיוונים. אחד, זה מישהו שמוכן להתמסר, אל הילד הזה. אוקיי, אני מניחה ש... לא הפוך. ברור. לרוב אנחנו אומרים... ההורים או מישהו קרוב מהמשפחה. לא דווקא, זה יכול להיות, המדריך נוער. אוקיי. שיציל את הילד הזה. זה יכול להיות, זה אלף דברים, יש כל כך הרבה אפשרויות. אני מכירה ילדה שהייתה אומנית בשכונה שלה, שתפסה סוג של חסות, והתמסרה אל הילדה הזו, אל הילדה הזאת, ילדה שהייתה ממש, מה אני אגיד לך, המומה, ילדה המומה, שלא, לא, לא התחברה כאילו, ודאי הייתה כזאת דיפוזית. אוקיי. ופתאום איזה, אחת, הייתה אומנית באותה שכונה, שפשוט תפסה עליה כנפיים, מה שנקרא, לא אמא שלה. אוקיי. והילדה הזאת הייתה הולכת מבית ספר, חוזרת מבית ספר אל האומנית, והיא בעצם דרך הציור חיברה אותה אל הרצונות שלה ואל הצרכים שלה. מצאה איתה את השפה התודעתית שלה, והשאר זה היסטוריה לגמרי. כי ברגע שבן אדם, הבן אדם שהתמסר אל הילד שקשה לו, למד את השפה התודעת, השקיע בו. קודם כל הוא חייב להתמסר אליו. למד את השפה התודעתית שלו. בעצם הוא למד את המנוע של הילד. אבל איך עושים את זה? רגע, נגיד מישהו רוצה שנייה, לעשות את זה. ברגע אוקיי. שיש לך את המנוע של הילד הזה, זה כמו פלסטלינה. אפשר לעשות עם הילד הזה כל מה שרוצים. הילד הזה יכול להגיע לשמיים.
גם אם יש לו יכולות נחותות, ואני בכוונה אומרת את זה. אוקיי. אני, מותר לספר בדיחה? בוודאי, אנחנו רוצים לצחוק. אני לא יודעת אם אני אלופה בבדיחות, אבל זו בדיחה נורא חשובה בעיניי. המורה של כיתה ג'ימל, התבגרה וזה, נסע יום אחד לאנגליה. קראו לה טובה. והיא באנגליה יושבת שם, איפה? לא משנה, באיזשהו... אני לא יודעת למה היא מתכוונת, בית קפה, מה? בית קפה, מקום מוכר, רציתי שתזרקי, כי המוח שלי לא מוציא עכשיו מקומות מוכרים, אבל לא חשוב, אז בי, זה סתם תפורה. בקיצור, היא יושבת שם, היא מקבלת איזשהו הסבר וזה, ופתאום עובר לידה מישהו. צועק לה, אמרה טובה, אמרה טובה. אז ככה, מי זוכר אותה? וזה, רואה אותו יוצא מ... מאוטו, איזה מרצדס כזה, פוערת מאוד. והוא אומר, את זוכרת אותי, את זוכרת אותי? אומרת, לא, לא, אני דוד, את לא זוכרת אותי? כן, בטח את לא זוכרת אותי, אני בכיתה ב', אימל גג, עזבתי כבר את הבית ספר, לא, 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 לא הייתי, לא הייתי מבין ככה טוב מדי, נכון? זוכרת? את לא זוכרת בעצם. בקיצור, אז אם את חייס לשאול אותו, מה שלומך, ואיך אתה ומה אתה, אני אקצר, זה רדיו. זה רדיו. בקיצור, אומר לה, תראי, את יודעת, אני לא הייתי כזה חכם גדול. אז התגלגלתי. קניתי יגבניות בשקל. מכרתי בעשר, 10%, מספיק לי. ככה עשיתי כסף. אוקיי, הבנתי. אז מי ש... באמת, אפשר להגיע לשמיים גם עם היכולות שלך מאוד נמוכות. אם השפה התודעתית מקוילת, ואיך תדעי את השפה התודעתית, צריך ללמוד את זה. זה לא משהו שאני יכולה... איפה קונים את זה? איפה לומדים כאלה דברים? בסן ויז'ן. לא, אבל יש כמה מקומות, אני לא צוחקת, אני צוחקת, אבל באמת... זאת אומרת, מי שרוצה פרטים יכול לפנות אלינו, ואנחנו נעזור לו. טוב, אז אם ככה אני עדיין חוזרת לחלומות, אז החלום של ברקן בעצם זה, כמו שאת אומרת, להעביר את המסר שיש תקווה ויש אפשרות בכל מה שאתה עושה בעצם להגיע למשהו. החלום שלך זה לעזור לאנשים. בעצם אתם יצרתם חלום משותף? אפשר כן. להגיד ככה? כרגע יש לנו הופעה משותפת. שזה בעצם הגשמת חלום. כן. אוקיי, אז בואי ספרי לנו רגע על זה. זה קטע שהתגלגל גם במקרה. אוקיי. במסגרת הקושי של ברקן לתקשר עם הסביבה, אז לא היו לחברים. אוקיי. ובגיל 14 אמרתי, מה, זה לא יכול להיות שמי גיל בר מצווה לא יהיה לה שום... אירוע. יום הולדת. אז אמרתי, יאללה, נעשה לך יום הולדת. אמרתי לה, טוב, ברקני, בואי נעשה יום הולדת עם המורים שלך שעובדים איתך ככה. אחד עבד איתה בספורט, אחד עבד איתה בפיתוח קול, ואחד עבד איתה רק איתנו. עשה כמו כזה יום כיף כזה, יום הולדת. והקמנו סוג של... הפקה? הפקה כזאת, כי היא רק שרה. ועיקר הדרך לתקשר איתה היה לשיר. אז כל אחד מהמורים עשה איתה נאמבר. אחד שר איתה, אחד ניגן איתה, אחד עשה איזשהו צחוקים והיא שרה לא חזרה, כי היא לא כל כך שחקנית, אלא היא פשוט שרה. אוקיי. ובאמת נעשתה הופעה, משהו כמו 20 דקות הופעה קטנה, למעט מאוד אנשים. בבית, כאילו. במשרדים שלי, בגבעתיים. ובעצם הוזמנו אנשים קרובים ביותר? כן, ועשינו ארוחה קטנה, והכינה קצת עוגות, וככה, הוזמנו. שנה אחרי זה. רגע, אני חייבת לעצור אותך רגע. עצר. בגלל שפה בדיוק אנחנו רוצים להכניס את השיר, שמדבר על חלום ישן שחוזר עכשיו. אז אחרי שנשמע את השיר הזה, נוכל להמשיך ולפתח את מה שהילד סיפור עכשיו על החלום, שהוא כבר ישן, אבל הוא חוזר עכשיו. בבקשה. חלום
קולות מילים יפות יודעות יודעות הן מקוות לפחד שיומר אותן הן מקוות למשהו קטן שיבוא עכשיו יומר יחזור ילך איתן בין האור לחשיכה בצלילי המנגינה הכל קורה חוזר הולך ובא הוא יודע עכשיו בניסים כאב ופנים הכל קורה חוזר הולך זה באמת חלום ישן שקורה וחוזר עכשיו. אז בואי תספרי לנו על ההתפתחות, מה קרה? בקיצור, בגיל 14 זה מה שהיה. בגיל 15 אז אמרו כבר, יאללה, עוד הופעה. אז כבר הם רצו, ואז כבר הגיעו איזה, לדעתי איזה 40 איש, או 30 איש, משהו כזה. ובשבילה זה היה מאוד מאוד משמעותי, אבל יותר מזה, בגיל 15 היא באמת כבר עפתה ובשלה, וכבר ממש עירכה את כולם. אני לא יודעת, בשביל מישהו שקשה לו מאוד להתארגן, אז לא יודעת אם זה יגיד משהו למאזינים, אבל בשביל מישהו שנורא קשה לו להתארגן, לארגן ארוחה ל-30-40 איש, זה מאוד, אבל מאוד מאוד משמעותי, וזה סוג אני של... אני אגיד לך משהו, אני עקרת בית כבר כמעט 50 שנה, וכל פעם שאני צריכה להכין ארוחה, זה אורחת סיפור. אז תארי לך 45 שלי, יש 30-40 איש. לא, ואני ידועה כאחת שיודעת להתארגן. זהו, ובגיל 16 היא עשתה את זה כבר ל-60 איש, וגם היא הביאה כמה אומנים יחד איתה, אני הבאתי, אבל את זוכרת, את הופעת איתה גם כן. והיא דופיה, ובאמת היה מאוד מרשים. ואחר כך התחילו להזמין אותנו להופעות פתאום. ביקשו שנבוא להופיע בכל מיני מקומות. זאת אומרת, קודם כל גם אני חושבת שמשך ההופעה גם הפך להיות יותר משמעותי. מ-20 דקות למשהו כמו שעה. בדיוק, היום זה כבר שעה, שעה ועשרה. ואחר כך עוד אנחנו, היום כבר בתוך ההופעות שלנו, בסיום ההופעות, אנחנו מדברים עם הקהל, יש דיון ששואלים, אז איך עושים את זה? אז מה קרה עם זה? אני חושבת שזה החלק הכי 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 משמעותי. מאוד. זה גם לכם תורם, וגם לכל מי שבא לראות את ההצגה הזו. כן, לגמרי. וגם באמת אנשים יכולים... תראי, בעקבות הסיפור הזה אני יכולה להגיד לך שהגיעו אליי לא מעט פניות של הורים שקיבלו הדרכה. לא מעט פניות של מבוגרים שיש מישהו מבני הזוג שלא מצליח להגשים חלום, שנתקע, שרואים שיש לו פוטנציאל אבל הוא לא מצליח לממש אותו. גם מבוגרים, גם צעירים. מישהו שלא שמח. שלא שמח, שאיכשהו. זה לא חולי, אבל הוא לא שמח. וזה לא נעים להיות לא שמח. ברור. ובקיצור, עם הדרכות אפשר להעביר ולעבור את המנועים האלה, למצוא אותם ולהתחיל לעבור את המשוכות. וואו. ואנשים מגשימים. ואנשים מגשימים. כן. ממש הגשמה של חלום. נראה לי שיש לך שם איזושהי דמות בתוך המופע. כן. שמאוד מאוד תורמת ועוזרת. קודם כל היא הייתה, איך אומרים, הקביים של ברקן בהתחלה, נכון? לגמרי. והיום היא בעצם הדמות שמספרת את הסיפור בין השירים, נכון? כן. מי זו הדמות הזאת? ספרי לנו עליה. בהצגה יש מישהי שקוראים לה קסם. מי זו קסם? קסם היא פשוט אחת מאוד מקסימה. וגם יש לה כפפות של קסם. אז היא קוסמת, סוג של. דוגמה. היא קוסמת, היא פשוט עושה קסם. היא עוזרת לאנשים, בעיקר לברקן. היא עסוקה עם ברקן 24 שעות ביממה בערך.
והיא מוצאת לה כל מיני פתרונות עם ברקן. למשל, היא רצתה ללמוד אנגלית, אז קסם אמרה לה, טוב, אז איך לומדים אנגלית? ובסוף, אני לא אסביר לכם בדיוק איך זה קרה, אבל בסוף ברקן למדה לקרוא אנגלית. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אל תספרי, אל תספרי, אל תספרי. בקיצור, זאת קשר. זאת אומרת, בעצם קסם זו דמות שאת יצרת, כדי להעביר את המסר, את הסיפור שמאחורי השירים, שמלווה בעצם את חייה של ברקן? כן, האמת היא שזה מצחיק, אני נורא ביישנית. די. כן. זה נכון, זה לא כל כך נראה, ואתם לא יודעים מה עובר לי כל פעם בלב וזה וזה. וכשברקן רצתה שאני אתחיל לשיר איתה, אני לא ידעתי לשיר בכלל. אני נחשבתי בעיני עצמי זייפנית ברמות מטורפות, לא פתחתי את הפה, אפילו במקלחת לא שרתי. אוקיי, אז איך קרה המהפך? ולמדתי לשיר, למדתי לשיר. וכדי להרגיש נוח על הבמה, הייתי קסם. בעצם פתרת לעצמך את הבעיה גם. מה אני צריכה עכשיו להרגיש לא נוח? לבשתי בגדים של ידה מפגרת, והייתי ידה מפגרת, אני הקסם, ותעזבו אותי בשקט, ואז כאילו הרגשתי נוח לשיר, הרגשתי נוח לכל דבר. זה בעצם קשור ליכולות המשחק שלך, הייתי אומרת? כן, ובדיעבד גם התפתחו יכולות משחק יחד עם זה, וכל מיני כאלה, כן. את למדת משחק? אני למדתי 3 שנים משחק. ורופעת גם... בתקופה שעבדתי עם ברקן, לא לפני כן. זהו, זה גם, זאת אומרת, זה כאילו מצאת את השפה התודעתית שלך שמתחברת לברקן? לברקן, כן, ממש. טוב, בעצם את בעצמך משחקת בהצגות? כן. יש איזושהי הצגה שעוד מעט עולה? כן, חליל הקסם של מוצרט ואני המכשפה הרעה. נו, איך לא, איך לא. כן, זה באמת דמות לגמרי לגמרי הפוכה מקסם שלנו המדהימה, אבל בואי נחזור אליה, ובעצם אני רוצה עכשיו להציג בפניכם את קסם, ששרה את השיר שנקרא חברה. בואו נקשיב לה. שלום, קוראים לי קסם. יש לי חברה שהיא מאוד מאוד חולה, מאוד חולה, ואני עצובה, כי אם היא לא תבריא אז כל מה שהבטחנו שנהיה ביחד לעולמים וזה לא יקרה. אז חשבתי שאני צריכה להזכיר לה שמה שהבטחנו, ואז היא תהיה בריאה, נכון? אז לא הודעתי איך, והחלטתי שאני אשיר לשיר. ועכשיו אני רוצה שתקשיבו טוב טוב לשיר, כי אני רוצה שהוא ייגע לעמוק עמוק עמוק בלב, ואם הוא ייגע לעמוק בלב אז היא תבריא, נכון? אז עכשיו תקשיבו טוב. יושבת מולי ובוכה.
שקסם רק למדה לשיר בשנה הראשונה. היום היא כבר שרה קצת יותר טוב, לא לדאוג. אז זהו, זה מוביל אותנו ממש לקראת סיום למופע, שזה בעצם הגשמת החלום, שבו אתם מעבירות את המסר שאפשר לעשות נפלאות. נכון? לגמרי. ובקיצור, כמו שאמרנו, נעשה לנו מופע. שבעצם הקהל ביקש אותו, והקהל דרש אותו, והקהל יצר אותו, והוא מאוד מרגש, ואנשים באמת לוקחים את זה אחר כך ומשנים, משנים לעצמם בחיים. ומתי ההופעה הגרנדיוזית תתקיים? ב-11 לפברואר, בבית ציוני אמריקה. כרטיסים באתר, נכון? כרטיסים באתר, מי שרוצה להיכנס בפייסבוק יש אירוע, שנקרא לגרש את השדים, וכן, אפשר לקנות כרטיסים בדרך הפייסבוק, יש שם מקום לאתר כרטיסים. אז קודם כל תודה רבה לך איילת על גילוי הלב, זה לא מובן מאליו, ועל השירים המרגשים של ברקן. תודה רבה לכם מאזינים שהקשבתם, אנחנו ניפרד מכם בשיר שברקן שרה באנגלית, ואיך היא למדה לשיר באנגלית ובכלל אנגלית, זה תגלו רק אם תבואו לשמוע את ההצגה. אז כדאי לכם. לילה טוב ולהתראות. Bright and early for the daily racers Going nowhere, going nowhere The tears are filling up their glasses No expression, no expression Hide my head, I want to draw my sorrow Not tomorrow, not tomorrow And I find it kind of funny I find it kind of sad The dream in which I'm dying All the best I ever had I find it hard to tell you I find it hard to take When people run in circles It's a very, very Mad world Children waiting for the day they figure Happy birthday, happy birthday And I feel the way that every child should Sit down, listen, sit down, listen I went to school and I was very nervous No one knew me, no one knew me Hello teacher, tell me what's my lesson Looked right through me, looked right through me And I found it kind of funny, I found it kind of sad The dream in which I'm dying, all the best I ever had I found it hard to tell you, I found it hard to take When people run in circles, it's a very, very mad world, mad world, large and